ערב טוב לנו ולכל עם ישראל. אנחנו נמצאים בימים קדושים וטהורים, ימים ימי ספירת העומר, ימים של הכנה לקראת חג מתן תורה, חג השבועות. אבל דווקא בימים האלה, כל כך ימים גדולים וקדושים, אנחנו שומעים כל כך הרבה צרות על פיגועים, על רציחות, על שפיכת דם נקי של יהודים קדושים וטהורים שעושים מצוות, עובדים את השם, והלב כואב. וביום חמישי האחרון, מה ששמענו, הרצח של שלושה יהודים הכשרים, ושיהיה באמת לעילוי נשמתם, השם ייקום דמם, ורפואת הפצועים, שהשם ישלח להם מהרה רפואה שלמה, יקימים במיטת חוליים. מה קורה? מה עושים? מה צריך לעשות? במה מתחזקים? אז אין איתנו נביא שיאמר לנו מה צריך לעשות. אבל היה תקופה לפני שנים רבות, שגם כן היה צרות. המחבלים, מחבלים כרבים, ושאלו את הרב קניבסקי, זכר צדיק לברכה, במה להתחזק? והוא אמר, צריך להתחזק בתפילה. כך הוא אמר. אחר כך הוא הוסיף, יש ספר שנקרא פרקי דרבי אליעזר. שם כתוב, שישה אנשים שקראו להם בשם שלהם לפני שנולדו. אחד מהם זה ישמעאל. ישמעאל בא מלאך ואמר להגר, וקראת שמו ישמעאל. כי שמע השם אל עונייך. היא קוראה לו ישמעאל. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלה, והבן הנולד להגר מאברהם אבינו נקרא שמו ישמעאל. שואל הפרקי דרבי אליעזר, היה צריך לקרוא לו שמע אל, לשון עבר. מדוע קרא לו ישמעאל? ישמעאל זה לשון עתיד, ישמע אל, בעתיד. אז מדוע נקרא בלשון עתיד אם השם שלו נקרא על שם העבר? אז כתוב דברים מבהילים בספר פרקי דרבי אליעזר. שם הוא כותב כך, פרק למד ב', הוא כותב שם, עתיד הקדוש ברוך הוא, אני קורא את לשונו, עתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע נעקת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. לפיכך נקרא שמו ישמעאל. אומר הפרקי דרבי אליעזר, ישמעאל לא נקרא על שם העבר, אלא הוא נקרא גם על שם העתיד. מה עתידים לעשות לנו בני ישמעאל? צפה הקדוש ברוך הוא מראש. מה עתידים לעשות לנו בני ישמעאל בארץ ישראל, בארץ הקודש? ובגלל מה שהם עושים לנו, אנחנו צריכים להתחזק בתפילה ולהתפלל להקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו נתפלל להקדוש ברוך הוא, אומר הפרקי דרבי אליעזר, יתקיים בנו הפסוק, ישמע אל ויענם. כך אומר הפרקי דרבי אליעזר, ישמע אל, זה ישמע אל, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו. זאת אומרת, אומר לנו פרקי דרבי אליעזר, הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. זה מה שאומר, לסיכום, אומר רבי יוחנן קניבסקי, זכר צדיק לקדוש לברכה. הוא אומר, הם באים אלינו בשביל שאנחנו נתפלל להקדוש ברוך הוא, בשביל שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו. איך הגמרא אומרת במסכת יבמות? למדנו את זה עכשיו בדף היומי. הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של צדיקים. מתאווה. הקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע את התפילות שלנו. ולכן הוא גורם, מה הוא עושה? הוא מביא כל מיני מחבלים. מי יכול על המחבלים? אף אחד לא יכול עליהם.
לא הצבא, לא המדינה, אף אחד לא יכול. מי יכול עליהם? אנחנו יכולים, אנחנו כן יכולים. אנחנו עם ישראל יכולים להילחם באויב הגדול הזה. איך נוכל להילחם איתם? על ידי שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא ישמע אל ויענה. אז לנו יש את הכוח. לאף אחד אין את הכוח הזה להילחם איתם. אי אפשר, זה לא מציאותי. הכוח שלנו הוא כוח הכי חזק שיקיים בעולם, התפילה. הבעיה שלנו, שמרגישים הערב רב, משכיח מאיתנו את הכוח הזה. הוא בא ואומר לנו, תשמעו, אנחנו ואנחנו, אתם יודעים איזה כוח אנחנו, איזה מדינה חזקה, איזה צבא חזק יש לנו. יכול להיות, הכל חזק. אבל איך אומר דוד המלך? אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. כל השומרים האלה צריכים שמירה. הנה, עם כל הכוח החזק. אי אפשר לעשות שום דבר. אי אפשר. והם בעצמם כבר מודים. אין לנו פתרון. אבל לנו יש פתרון. אני אומר, לנו יש פתרון. הפקד רבי אליעזר אומר, כן, יש לנו פתרון, אנחנו לא צריכים להרים ידיים. אנחנו לא צריכים להיכנע. יש לנו כוח להילחם איתם על ידי התפילות. כשאנחנו נתפלל, הקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע את התפילות שלנו. ועל ידי התפילות שלנו נוכל לבטל את כל הגזרות הקשות והרעות. היה צדיק אחד, קראו לו אדמו"ר מקליב, זכר צדיק לברכה. הוא עבר שואה, הוא מספר, ככה סיפר הרב זילברשטיין, בלוויה שלו, הוא אומר, כשהוא היה בחור צעיר, וכבר הוא הובל למוות, החברים שלו לידו אמרו שמה ישראל וירו בהם. הגיע תורו, ככה הוא מספר, הגיע תורו, והנאצי כבר עם האקדח ביד. האדמו"ר מקליב נעמד בתפילה לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ריבונו של עולם, אם אתה רוצה שזה יהיה שמע ישראל האחרון שלי, בסדר. אבל אם אתה רוצה שאני אפרסם את השמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בכל העולם, בכל מקום שאני אוכל, אז תשאיר אותי בחיים. וככה בדמעות הוא אומר, ריבונו של עולם, תשאיר אותי בחיים להפיץ את השמע ישראל. והוא ניצל, והוא חי וזכה לאריכות ימים. התפילות, איך דוד, איך אנחנו כתוב בתורה, ואתה על שבעתם אל האלוהים מן העבודה. הקדוש ברוך הוא, הגמרא במסכת יבמות כותבת, מסכת מגילה, היא כותבת, כתוב לא מאסתים ולא געלתים לכלותם. להפר בריתי איתם כי אני השם אלוהיהם. הגמרא במסכת מגילה אומרת, בכל דור ודור, כמו שאנחנו אמרנו בהגדה, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אבל הגמרא שם מוסיפה, היא מונה שם את כל הדורות שרוצים לכלות את עם ישראל, אבל היא מוסיפה. היא מביאה ברייתא ואומרת, בכל דור ודור הקדוש ברוך הוא שותה לנו צדיקים. שיוכלו להגן על הדור. אם זה משה רבנו, אם זה יהושע בן נון, אם זה שמעון הצדיק, מתתיהו, כהן גדול, חשמונאי ובניו, ובסוף בסוף אומרת הגמרא, האחרון שהגמרא מונה אותו זה רבנו הקדוש, שהקדוש ברוך הוא השאיר אותם, שתל אותם בכל דור ודור. לא מאסתים ולא געלתים לכלותם להפר בריתי איתם. דורשת הגמרא, כי אני השם אלוהיהם. אומרת הגמרא, מה זה כי אני השם אלוהיהם? על איזה דור נאמר הפסוק הזה? אומרת הגמרא, על הדור שלנו. דור האחרון, דורו של משיח, דור של מלחמת גוג ומגוג. אומרת הגמרא, בדור הזה, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל הצדיקים. ומשאיר אותנו לבד. מה עושה בן אדם לבד? כשיש לו אויבים ורודפים, אין לו למי לפנות. מה הוא עושה?
הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אף אחד לא יכול להושיע אותי, רק אתה. לזה מחכה הקדוש ברוך הוא. מספרים על אדמו"ר מקוצק, הייתה לו אחות שלא הרגישה טוב, והייתה במצב קשה מאוד. והיא באה אליו, לרב, לאחיה הצדיק, לבקש ממנו ברכה, שברך אותה, שיתפלל עליה לרפואה. הצדיק ידע שהיא מגיעה, הוא אמר לתלמידים שלו, אתם לא מכניסים אותה. טוב, היא הגיעה, היא מבקשת להיכנס, אומרים לה, הרב אמר, את לא נכנסת. מה עשתה האישה הצדיקת? הלכה לבית הכנסת, התחילה לבכות, אמר ריבונו של עולם, חשבתי שאח שלי יעזור לי, אבל גם זה לא. לא נשאר לי אף אחד, רק אתה, ריבונו של עולם, תושיע אותי, והתחילה לבכות, להוריד דמעות ולבכות ולבכות מקירות ליבה. שמע את זה הצדיק, האח שלה, אמר להם, עכשיו תקראו לה. אמר לה האח שלה, אמר לה אדמו"ר מקוצק, מה את חושבת? אני פועל ישועות, אני לא יכול לפעול ישועות. הקדוש ברוך הוא נאמר עליו פועל ישועות, זורע צדקות מצמיח ישועות. אני יכול להתפלל, אבל כמו שאת תתפללי אף אחד לא יכול לעשות. לזה רציתי, רציתי שתתפללי. תשברי את כל המחיצות בינך לבין הקבינו שבשמיים. והתפילות שלך בקעו את הרקיעים, ועכשיו אני מברך אותך שתהיי בריאה. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא יביא אותנו למצב כזה. אין לנו, כמו שאנחנו אומרים, אין לנו על מי להישען, אלא על הקדוש ברוך הוא בלבד, אלא על אבינו שבשמיים. אומרת הגמרא, כי אני השם אלוהיהם. נגיע למצב שלא יהיה לנו אף אחד שיוכל לעזור לנו. זה פשיטה שלא אנשים בעלי כוחי ועוצם ידי. אפילו צדיקים כבר לא יהיו לנו. שנוכל לבקש מהם תושיעו אותנו, תעשו לנו אותות ומופתים. גם זה לא יהיה. מה יהיה? רק דבר אחד. כי אני השם אלוהיהם. ולמה? כמו שהגמרא אומרת, כל דבר שבא על ידי צדיק, אין לזה קיום. בית מקדש ראשון, בא על ידי שלמה המלך. נחרב. הבית המקדש השלישי, מקדש השם כוננו ידיך. הגאולה הראשונה הייתה לידי משה רבנו, חזרנו לגלות. וכן את זה הדרך, כל גאולה לידי צדיק, חזרנו לגלות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו מחכה לגאולה השלמה, אני רוצה לגאול אתכם, אבל אני רוצה שהגאולה תהיה גאולה שלמה. וזה רק אם אני אהיה הגואל, אם אני אגאל אתכם. אבל בשביל שאני אגאל אתכם, אני צריך לשמוע את הקול שלכם. השמיריני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשמוע את הקול שלכם. מה עושה לנו הקדוש ברוך הוא? מביא לנו אויבים ורוטפים שאף אחד לא יכול לעזור לנו. ואז כל יהודי נשבר בקרבו והוא צועק ואומר, ריבונו של עולם, עשה למען יתומים ואלמנות. והלב שלנו נשבר ונקרע, ואנחנו בוכים ומתפללים מהקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא, איך שאומר המדרש, כמו שהתחלנו, ישמע אל ויענם. הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה באמת להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא, שיאמר די לצרותינו, די לגלות שלנו הקשה והמראה הזו. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יבוא ויגאל אותנו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.